שלום, אני אילן צנגאוקר, בן 54. התחלתי את אתגר קוד הבריאות, סיבה שאני עושה ספורט וההיקפים שלי עדיין היו גדולים. משקל גבוה, 85 קילו. פיתויים למתוקים, אני מצליח לאכול מסודר. משם התחילה הנקודה שהתחלתי את האתגר. עשיתי כל מיני דיאטות בעבר, שכן הייתי יורד במשקל, ירדתי וזה, אבל גם עליתי מהר. תמיד הייתי רוצה עוד מתוק ועוד מתוק, ושם נפלתי תמיד. כשהתחלתי את האתגר, אחרי כמה ימים כבר הרגשתי שפתאום אין לי נפיחות בבטן, פתאום שאני לא רעב, אני אוכל כמו שצריך, מסודר. אחרי האתגר אני מרגיש שאני שם כמו החולצות, שהיו מה זה צמודות עליי, ועכשיו הן כבר גדולות עליי. ואני מרגיש יותר אנרגיה, יותר כיף לי להתלבש. אני כבר לא נמשך למתוקים, שהייתי מת על מתוקים. אני אוכל מסודר, אוכל בריא, וממש כיף לי. יש מלא מתכונים בתוך האתגר הזה, שאוכל בריא, וגם טעים, וגם משביע. אני חושב שהאתגר הזה מתאים לכל אחד. כל אחד שהוא סובל במשקל, סובל מדלקות, יציאות בבוקר שהן לא סדירות, כאבי בטן, נפקויות. זה ממש, האתגר הזה הוא בשבילו. חשוב לי לציין שאני נמנע מכל המתוקים, מכל מיני דברים, מכל מיני גיוונים. לא בא לי. לא בא לי בכלל לכל הגיוונים האלה. ממש כיף לי, אני גם באנרגיה טובה בבוקר. זה משהו שלא האמנתי שזה יקרה, וזה וואלה קורה.